ארבע, אני נמצא אותה במפקדת הכוח. המצב בדרום שאליו סומסתי. הבוקר יצאנו קבוצת עיתונאים לסיור בשטח. אנחנו פנינו שמאלה לביקור ביחידת התכנים. צוות שני פנה ימינה, ובמקרה הגיע לאחד המוצבים שזכה לקלוט בקבוצה של מצרים אשר עברו את הגבול ונתפסו על ידי חיילינו. יעל דיין היא עיתונאית שצופה לצוות העיתונאית היחידה בשטח. יעל, את היית במוצב הזה? הגענו למוצב בערך שעה אחרי שהשבועים הגיעו לשם ונשלחו הלאה, ודיברנו עם החיילים שעברו את החוויה הזאת. מותר לציין שמצב הרוח בעמדת התצפית היה יוצא מן הכלל. הם סיפרו לנו מה קרה, ואני אחזור פשוט על דבריהם ואצטט מדבריהם. עמדת התצפית שלהם השקיפה לעמדה של האום שהייתה תפוסה בידי כוחות אום ופונתה לפני כעשרה ימים. בדרך כלל הם מזהים רכב שיורד מן העמדה הזאת על דרך אפר, ודרך האפר הזאת מובילה לעמדות מצריות אחרות. הרכב שירד במקרה הזה היה רכב לא שונה מן הרגיל, למרות שזה לא היה ג'יפ מהרגילים, אלא ג'יפ קצת יותר מהודר. ואז הדרך עוברת לשטח מת, והניחו שהג'יפ, ככל הג'יפים, עובר בשטחים מצריים. הדרך עוברת בשטח מת עד כמעט 20 או 30 מטר מהגבול ומהמוצב שלנו, שנמצא ממש על קו הגבול. בפעם השנייה שנראה הרכב, הוא היה ממש בתוך העמדה שלנו, כ-20 מטר מהשער, על כביש האספלט. למרות שיש מחסום טייל על הכביש, המחסום הוזז, ושאלתי, אמרו לי שהמחסום בדרך כלל לא מוצב על הכביש, וגם יישאר פתוח להבא, אם עוד רוצים לבוא, החבר'ה אומרים. והג'יפ ראה את החיילים, שבינתיים כמובן יצאו מן העמדות והתקרבו אליו ונעצר. הם יצאו בהפתעה גדולה, הפתעה הייתה הדדית כאן במקרה זה, עם נשק מכוון אל החיילים, אל הרכב. היו להם, אני חושבת, כמה שניות או דקה של דומיה מוחלטת, מצד אחד ניצב הרכב ובתוכו הקצינים המצרים, מצד שני מספר די גדול של חיילים עם נשק מכוון, לא היו חילופי דברים ולא היה, לא היו חילופי פעילויות, וחיכו שתבוא איזושהי סמכות להחליט מה לעשות. הם ירדו עם ידיים מורמות, היו חמישה אנשים, סגן אלוף, רב סרן וסרן, ושני חיילים. היו במדים מלאים. הם היו במדים מלאים. עכשיו, דבר שכל החיילים ציינו וכדאי לציין אותו, זה ההבדל העצום בין מדי החיילים ומדי הקצינים, הופעת והתנהגות החיילים והקצינים. אני רואה את האנשים שלנו בשטח, לולי דרגות הסדר לא הייתה מבדיל בין נהג ואלוף משנה. שם הקצינים היו לבושים מין מדים, זה כמעט משי כזה לבן נוצץ, נעליים גבוהות, מדים מצוחצחים, משקפי שמש מודרניים כאלה, היו להם עטים מאוד חדישות ויפות בכיסים, והם היו נקיים ללא רבב. לעומת זה, שני החיילים שכנראה היו נהגים, היו לבושים ממש מעטותים, הם היו מלוכלכים, לא מסופרים, ובמצב מינימום לגמרי. את שלושת הקצינים העמידו בצד, וחייל מילואים עשה להם חיפוש בעדינות רבה, הוא מבטיח לי, והורידו מהם שני אקדחים שהיו על הקצינים. רובה אחד מצאו ברכב, רובה דקר גוסטב, רוסי גרמני מזרחי. מצאו גם ברכב תרמיל צד, בוד ושם רשת הסוואה שאני ראיתי, אני ראיתי אחר כך את הרכב. הרכב עדיין היה כשהגעת לשם? לא, הרכב היה ביחידה אחרת, אבל נסעתי לראות אותו. על כל פנים, העמידו אותם בצד, גמרו לחפש בהם. בינתיים הגיעה סמכות קצת יותר גבוהה ולהעביר אותם ליחידה אחרת. כשנקשו אלי כדי לחבוש להם את העיניים, אז הם הוציאו מעקיף את הממחטות של עצמם, שהיו נקיות ומאומלנות ומגועצות, וחבשו להם בזה את העיניים. ואז בין החיילים שהיו במצב, אז יש כמה שמדברים ערבית. הם לא החליפו ביניהם מילים, אבל ברגע שחבשו את העיניים, סגן אלוף אמר לאחרים, אם לא תתנגדו להם ותצייתו להם, אז הם לא יעשו לכם כלום.
החיילים מציינים במקום שההתנהגות של הקצינים הייתה לגמרי בטוחה ושלווה, לא היו עצבנים, הם היו מופתעים ונדהמים, אבל די בטוחים שלא היו קורה להם שום דבר, לעומת החיילים שלא הפסיקו להסתכל על הקנים המכוונים אליהם וגילו התנהגות לגמרי אחרת. מהנקודה הזאת כמובן העלו אותם על קומנד קאר והעבירו אותם לאן שצריך היה להעביר אותם. כשאנחנו הגענו אז כמובן שזו הייתה בעין שיחת היום, למרות שהחיילים מיד חזרו לעמדות ומצאנו אותם באותן העמדות שהם היו קודם, וכדי לשוחח איתם עברנו את העמדות השונות. הם אומרים שזה מתנה לחג היום ל"ג בעומר, וזו מתנה מהשמיים. הם אומרים שלמרות שזה לא היה כרוך במאמץ מצדם וזה ממש נפל להם בידיים, אבל בכל זאת זה שובר קצת את השגרה של הציפייה האינסופית הזאת. הלו? הלו?